ואני רוצה לשחק איתך מערבים. ולתת לך את הבגדים שלי, ולהגיד לך שאני אוהבת את הנעליים שלך. ולשבת על המדרגות בזמן שאתה עושה אמבטיה, ולעשות לך את הצוואר, ולנשק לך את הרגליים, ולהחזיק לך את היד, ושנלך לאכול, ושלא יהיה אכפת לי שאתה לוקח לי מהצלחת. ולפגוש אותך אצל צ'רלי. ולהדפיס את המכתבים שלך, ולסחוב את הארגזים שלך, ולצחוק על הפרנויה שלך. ולהביא לך את הדיסקים שלא שמעת אף פעם, ולראות אותך סרטים טובים, ולראות אותך סרטים שהם על הפנים, ולצחוק על הקריינים ברדיו. ולצלם אותך בזמן שאתה ישן. ולהתעורר בשביל להכין לך קפה ובייגלה ודייניש. וללכת איתך לאנג'ליק. ושתגנוב לי את הסיגריות. ושניתקע בלי אש. וללכת איתך ביחד לבדיקת עיניים. ולא לצחוק מהבדיחות שלך. ולרצות אותך בבוקר. אבל לתת לך לישון עוד קצת.